תראה, לפעמים הרבה יותר גרוע, אתה נמצא בתוך צילום של סצנה, כל הפנסים מסביב השחקנים, יום צילום, 70,000 שקל נמצא באוויר, ואתה מרגיש שהסצנה לא עובדת. זה הרבה יותר גרוע, כי אתה צריך לעשות דליברי תוך 2-3 דקות. זה חלק מההתמודדות. אז שלום לכולם, שלום לכל המאזינים, שלום לכל מי שנמצא פה איתנו. אני מאוד שמח להניע עוד פרק של הטוב הרע והבמאי מבית היוצר של בית הספר לקולנוע מעלה בירושלים. כל פרק יתארח פה בוגר או בוגרת של מעלה, וננסה להיכנס לנעליים שלו ולהבין מה זה אומר להיות קולנוען. היום נמצא איתי הבמאי עמיחי גרינברג, הבמאי והיוצר. עמיחי כתב וביים את הסרט העדות, שזכה מקום ראשון בפסטיבל הסרטים בחיפה ובפסטיבל הסרטים היהודיים באטלנטה. היה מועמד לסרט הטוב ביותר בפסטיבל הסרטים של ונציה, פרס התסריט הטוב ביותר בפסטיבל הקולנוע הבינלאומי בבייג'ינג. בנוסף, עמיחי גם כתב וביים את הסרט ההפך, ששודר בערוץ הראשון, יוצר הפודקאסט בדרך אל הפיצ'ר, שאנחנו גם נדבר על הפודקאסט הזה, וכרגע הוא בשלבים האחרונים של הפיצ'ר החדש שלו, הבריכה, עם יורם גאון ומשי קליינשטיין, שאמור לצאת ב-2025. כן. תופס, אתה עומד מאחורי 2025, בוודאי. כן. יופי. ומעל ולפני הכל, עמיחי הוא בוגר מצטיין של בית הספר לקולנוע מעלה, שאני בטוח שזה הטייטל שאתה רץ איתו לכל מקום. כן. וכיף גדול שאתה פה. חכעקוע, מאחור העתיד מצטיין של בית ספר מעלה, נהדר. אז כיף גדול שאתה פה איתנו. מה שלומך? תודה. בסדר, בנסיבות, כן. בנסיבות, כן. הכל צריך לתת את ההקדמה ההסתייגות הזאת, הנכונה. בוא נתחיל, בוא נצלול ישר למים. אתה באמצע עבודה על סרט. הבריכה למים, הבריכה, זה הולך טוב. למעשה. איפה אתה עומד? איך הולך? ואתה יודע, בהתחלה אתה תענה כמה תשובות, ואז נצלול לעומק עד שתבכה. אז הסרט הבריכה זה קומדיה, על סטטיסטיקאי בן 75 שאשתו נפטרת, והסרט מתחיל בזה בעצם, והוא מבין שהעובדה שהיא נפטרה 10 שנים לפני הזמן שהוא צפה לה בתוחלת חיים שהוא סידר לשניהם, בעצם מעיבה גם על החיים שלו, כי הסטטיסטיקה שלו גם כן יורדת דרמטית, ואז... כי סטטיסטית, ברגע שיש אלמן, אז כנראה שהוא... אלמן, אגב, הכל מבוסס, תוחלת החיים שלהם בדרך כלל 18 חודש, מעל גיל מסוים. כן. וואו, אוקיי, סבבה. אז הוא מגלה את הסטטיסטיקה. אז הוא מגלה את הסטטיסטיקה הזאת, והוא מנסה להילחם בה באמצעים סטטיסטיים. ואני לא אכנס ליותר מדי פרטים, אבל הסרט גם נכנס, לסיפור גם נכנס הנכדה שלו, שהיא טיפוס הופכי אליו, היא בעוד הוא איש מספרים מיומנית כזאת, מנותקת מהמציאות, ושניהם ביחד בעצם דרך הסרט עושים איזשהו מסע משותף, כי הם שניהם נאלצים בעל כורחם להיות ביחד לצורך איזושהי חקירה שיש להם. אז אני לא אגלה אם הם מצויים את הכסף, אבל הם מגלים אחד את השני, זה הרעיון. נשמע נהדר. תודה. אנחנו מחכים שזה יצא, ואני מקווה שאתה יודע, שהציבור יחזור לבתי קולנוע. כן. כמה זה מערבול, כמה זה בא לך בקלות לשבת לכתוב? הישיבה עצמה כיום, אני כבר עושה את זה כבר כמה שנים, אז זה קל. אני לא מכיר את הדבר הזה של בלוק יצירה, כאילו, שאני לא מצליח ליצור או משהו כזה. זה הרגל. אני למדתי את הדרך שלי עם עצמי לאיך להתמודד עם זה. אני חושב שדווקא פה בהקשר הזה, העובדה שלמדתי, שאני בא מעולם דתי ושאני גם למדתי קצת קבלה, אז אני כאילו מבין יותר את התהליכים הפנימיים הכאילו מופשטים, וזה מאפשר לי לזהות בתוך בסדר, ניקח את זה איתנו. רגע, אז אני רוצה להחזיר אותנו. כן. אני מדבר דווקא בתור אדם יוצר, שמאוד קשה, ואני לא חושב שאני היחיד הרבה אנשים אומרים לי, אני טוב בלשפר יצירות. כי גם חברי אומר, תביא לי תסריט, אני אעבור עליו ואני אשפר אותו. ומרגיש שזה כולנו קצת יודעים לקחת רעיון קיים ולשפר אותו. יש משהו לשבת ולכתוב את התסריט מאפס, שאתה כרגע אמרת שמבחינתך זה תהליך די טבעי, והייתי שמח לשמוע מה זאת אומרת. איך זה נראה? אוקיי, האמת היא שזה מאוד, אני יכול לדבר איתך תכלס על דברים, כי אני עכשיו בפיתוח של 3 פרויקטים. אוקיי. אחד שכבר נמצא בשלב התסריט, אחד שנמצא בשלב הסינופסיס, ואחד שהוא נמצא בשלב כתיבת הסינופסיס. ואני לא אומר שזה קל, אני רק אומר שכשיש לך ניסיון, כמו כל דבר שיש לך ניסיון, אתה מכיר את התהליכים שלך, כי אני חושב שברוב הדברים, התהליך האישי הוא האבן נגף, כן? אנחנו, המכשול של עצמנו במובן הזה שאנחנו לפעמים מדכים את עצמנו, לפעמים חושבים אני לא מספיק טוב, לפעמים אני לא יודע את זה, אז כנראה אני לא שווה וכל מיני כאלה. ואם אתה מכיר גם את עצמך וגם את התהליך, אז אתה מבין, אוקיי, זה המכשולים של פה, זה האתגרים של שם, ואני יודע כבר איך לעבור אותם.
אני סתם אתן לך דוגמה, אם פעם בתחילת הדרך, תוך כדי כתיבה, אתה מרגיש שמשהו בדמות לא אותנטי, או משהו בסיטואציה הזאת לא אותנטית. אבל אתה יודע שאתה רוצה לגמור את הדדליין, אז בהתחלה אתה מתגבר על זה, כאילו מוצא איזשהו זה, וממשיך לכתוב, שוכח שעשית את זה. ואז בדראפט השלישי, אומרים לך, תקשיב, הדבר הזה לגמרי לא. ואז אתה נזכר שבאמת סתם עשית את זה בתור אילוץ, ובנית עכשיו כבר איזה רבע תסריט שמבוסס על הנקודה הזאת שהיא בכלל לא נכונה. היום, כשאני שם לב לדבר הזה, א', אני יוצר, מנסה לפתור, ואם אני לא מצליח לפתור, אני לא ממשיך. אני למשל אוהב נורא לשטוף כלים, אוהב נקות את הבית. אז אוהבים אותי בבית, בגלל שאני עושה כמעט כל מלאכה אפשרית שלא דורשת מחשבה. כי אני מפנה את עצמי ממחשבות, פשוט עושה משהו אחר, ואז פתאום, בום, מגיע רעיון, ואני יודע שזה תמיד קורה. תמיד, אני אומר את זה, זה ממש תמיד. לפעמים אני נתקל משהו 10 דקות, לפעמים שעה, לפעמים חצי יום, אבל זהו. ואז זה נפטר. אז למשל, סתם, זו דוגמה להיכרות של התהליך הפנימי, שכשאני נתקל בסוג מסוים של מחסום, אני לא מאלץ אותו. אני אומר, אוקיי, אני כאילו, השבילים אל הנקודה הזאת זה וזה, ואני צריך לעבור ולהגיע לנקודה ההיא. איך אני עושה את זה? נותן למוח שלי לעבוד והולך ועושה משהו אחר. אז זה סתם דוגמה. אני לוקח אותך בפרקטית, הולך, אני אומר, אני הולך עכשיו לשטוף כלים, כן, אני הולך, לא יודע לעשות כן, משהו. יוצא לטיול. לא לדבר עם אף אחד, וזה יבוא, זה כן, יגיע, וזה מגיע. כן, לגמרי. לא פחות ממדע בדיוני מה שתיארת עכשיו, לפחות מהחוויה שלי, הלוואי ואני, טוב, יש בינינו כמה שנים, אני אגיע לשם, אין בעיה, בסדר. אני חושב שזה גם עניין של מודעות עצמית וגם לתת לזה מקום, כי אם אתה לא נותן לזה מקום, אז אתה בלחץ ואתה במתח, אבל אני חושב שבהרבה דברים בחיים, אתה עם אשתך חושבים על משהו, ואתם אומרים, בוא ניתן לזה זמן, ואז יש לכם פתרון אחרי זמן, נכון? נכון. זה קורה. אני איתך ב100%, למרות שיש משהו ביצירה, בטח שזה הפרנסה שלך, שאתה, you need to deliver. כן. אתה צריך לספק. בשלב הראשון של כתיבת תסריט עוד נניח עוד אין לחץ, אבל כשזה מתקדם ומתקדם והרכבת מתחילה לדהור, ואתה צריך להתקדם, אז אתה צריך להביא את עצמך כדי ליצור ולשפר ולעשות, והמכבש לחצים הזה, זה נכון, זה נכון, אבל גם את זה אתה מכיר, ויש לפעמים שאתה צריך לפעול תחת לחץ, ואחד זה, תראה, לפעמים הרבה יותר גרוע, אתה נמצא בתוך צילום של סצנה, כל הפנסים מסביב השחקנים, יום צילום, 70,000 שקל נמצא באוויר, ואתה מרגיש שהסצנה לא עובדת. זה הרבה יותר גרוע, כי אתה צריך לעשות דליברי תוך 2-3 דקות. זה חלק מההתמודדות, ואפשר להגיד שזה... אני הולך רגע לשטוף כלים, אני אעשה 40 דקות. בדיוק, אז שם אתה מתעסק עם זה בצורה אחרת, אבל אני חייב להגיד שגם שם אתה צריך את האומץ לא לעשות דברים שנראים חלון חונים, בגלל שאחר כך אתה משלם על זה מחיר מאוד כבד, בעריכה ובכאלה דברים. יש לך איזה דוגמה לאירוע סטרס כזה מהסרט האחרון? וואו. אני אתן לך אחד שעולה לי למוח דווקא מהסרט הקודם, מהעדות. שאמרתי לך לפני, רק אגיד, שאני ראיתי את העדות. אוקיי, יופי. שזה לפני שבוע, והוא מתגלגל לי בראש כבר שבוע, כל פעם לפני השנה אני עדיין מנסה לתפוס אותו. אבל כן, תן לנו. תודה למחמאה. אנחנו צילמנו בישראל, ואז היינו צריכים לעבור לאוסטריה, לצלם את הצילומים שם, וכשאנחנו נוחתים שם, אני רואה שהמפיק המקומי, האוסטרי, עם פנים ממש לבנות, אוסף אותנו בשדה התעופה, אני אומר למפיק שלי, ליואב, נראה לי משהו פה קרה. אז הוא אומר לי, לא, הכל בסדר, וזה. קיצור, המפיק... כן, פנים לבנות, אין להם הרבה שמש. קיצור, הוא לוקח אותנו לבית קפה, והוא אומר לנו שהשחקן הראשי קיבל שבץ לפני 3 שעות. השחקן הראשי האוסטרי? כן. עכשיו, זו הייתה שם דמות שהגיבור של הסרט היה אמור לפגוש אותו שם. איך קוראים לו? בורם. עכשיו, הוא אמור לפגוש אותו, וזה היה שחקן מעולה. אגב, זה היה שחקן ממש, השחקן של הנקה, שהוא במאי אוסטרי, והוא משחק מעולה, והוא חטף שבץ. וכולם היו בלחץ היסטרי, ומשום מה אני לא הרגשתי כזה לחץ, שזה הלחיץ אותם מאוד יותר. והם הביאו לי, ישבנו באותו ערב, והם הביאו לי את זה 5 לפטופים, כל ההצעות שלהם, וזה, עשו סקייג'ואל, היינו צריכים לצלם יומיים אחר כך, ועשו לי למחרת בוקר, מ-6 בבוקר, אודישנים עד אמצע היום, בתקווה למצוא שחקן. ואני ב-6 בבוקר, אודישן עם שחקן ראשון, אני עושה איתו כמה שורות, ואני אומר לו, די, בוא נעצור, תודה רבה, נודיע לך, אני חוזר אל יואב, המפיק שלי, אני אומר, תקשיב, אני הולך עם זה. בוא נעשה לו תסריט, שהדמות לא מגיעה.
אז הוא אומר לי, מה? אז אני אומר לו, כן, בוא נלך עם זה, יש לי הרגשה, אנחנו צריכים ללכת עם זה. יכול להיות שזה מלמד, זה אפילו הרבה יותר הגיוני, כי אם זה בן אדם, זה אמור להיות בן אדם שהסתתר במשך שנים. אז עכשיו פתאום הוא יבוא, כאילו מגיע הדמות הראשית שלנו, הוא רוצה שהוא יבוא. אני רגע אעשה את זה, זה בעצם בן אדם, מישהו שהיה עד לטבח שקרה שם. ושהסתתר כל השנים תחת זהות בדויה, ושאמור, הוא כאילו העד היחידי. כן. אז אמרתי, זה לא הגיוני שהוא יגיע. וכאילו בן אדם עשיר, אמרתי, בוא, שהוא ישלח את הנהג שלו. עכשיו, למצוא נהג זה לא בעיה. אמרתי לו, בוא נמצא נהג. עכשיו, אוסטרים נלחצו מזה עוד יותר בטירוף, כי הם מבין שאני הולך שכתב. כן. ובאותו יום עשינו סיור לוקיישן. אמרתי, אין דאגה, אני שכתב תוך כדי הסיור לוקיישן. אז סידרתי. בסיטואציה הזאת, לא כשאתה עכשיו בזמן אמת, אתה אומר, אתה בפלואו משל עצמך, הכל בסדר? אני אגיד לך, הסיטואציה של צילומים היא כל כך הזויה, שאתה חייב להיות באיזשהו זון. כאילו, אם אתה באמת לוקח את זה יותר מדי ברצינות, אז אתה נוירוטי בטירוף, אבל ברגע שאתה מבין ש-that's the name of the game, אז אתה לוקח את זה בשוויון נפש, אתה אומר, אוקיי, מה הדבר הבא שהולך ליפול עליי? מה ההפתעה הבאה? מה לא ילך? כי זה, בהגדרה, דברים לא קורים. אתה רוצה X וקורא Y, ועכשיו מה אתה עושה עם זה? וזה מחזיר אותי לבית ספר לקולנוע וכאלה דברים, כי לא מתעסקים עם זה בדרך כלל. רוב הדברים שאנחנו רוצים, ואולי אני אגלה סוד, גם בחיים זה ככה. לא נכון. אתה רוצה משהו? לא קורה. אוקיי, that's the name of the game. לא להתחיל עכשיו לשבת ולהגיד, אוקיי, יו, באסתי. לא, להבין שזה המשחק. המשחק הוא שלוקחים לך ימי צילום, המשחק הוא שמורידים לך בתקציב, המשחק הוא שסגרת, לי היה בסרט הזה, בהבריכה, יום לפני כניסה ללוקיישן, הלוקיישן ביטל. מה אתה עושה? אז ברגע שאתה מאמן את השריר הזה, אז אתה לא מתחיל להיכנס למרמורים. הדבר הכי גרוע ליוצר, זה מפתיע, זה לפעמים... זה מפתיע מה יבוא, אבל אתה אומר, אני ערוך לקדימה. כן, לפעמים אתה לא ערוך, אבל מנטלית, אני שוב חוזר לעניינים המנטליים, כי לדעתי הם אבן הנגף העיקרית שלנו. אם מנטלית אתה אומר, מה שיבוא יבוא, ועם זה אני אעשה הכי טוב, בייחוד שאנחנו ישראלים, אז זהו, ככה אתה צריך לעבוד. ולא להגיד, פוס, אני רק עובד בעולם מושלם, ברגע שהעולם לא מושלם, אז אני בפסק זמן. לא, זה החיים. לי בראש הרבה פעמים יש את המקום, שהוא מהעולם שלי, של הייתי רוצה להיות מפורסם ומצליח, לא בשביל להיות מפורסם ומצליח, בשביל שיהיה לי את כל המשאבים, כדי שכל מה שאני אדמיין יוכל לקרות. כן. וכנראה שזה שקר גדול, כי כנראה שגם לקריסטופר נולן, כשהוא עושה כאלה דברים, אז באים לו דברים בסדר גודל אחר. אבל כן, אני איתך לגמרי. באימפרוביזציה יש לנו מנטרה של כל טעות היא הזדמנות. זאת אומרת שאנחנו קצת מחכים לטעויות. שמשהו יתמחבש ומשם לפתח משהו. כן, אני לא הולך עד כדי כך, ואני מקווה להיות כריסטופר נולן, לא מבחינת השם, אלא מבחינת הכסף, אבל אז יהיה את האתגרים של אז. זאת אומרת, בכל שלב יש לך את האתגרים, אני לא מקדש את זה, אם לא יהיה לי אתגרים יום אחד בלי שיפלו עליי, אתה יודע, 2 טון מהשמיים, אני גם אשמח, כן? אבל אני רק אומר, תמיד יש לך את האתגר, וזה האתגר של עכשיו, ואני חושב שדווקא, זה בדיוק היה לי שיחה לפני הפודקאסט עם מישהם שהם דיברו על כשהלוקיישן שלך מוגבל ושמכתיבים לך רק לוקיישן ואמרו איך אתה מסתדר עם זה, אמרתי בואי זה הדבר הכי טוב שיש. לא מסתבכים. לא, אתה עכשיו, once אתה יודע אוקיי זה הלוקיישן שלי, אז אתה אומר איך אני מפיק מזה זאת אומרת, כל התפיסה הזאת שאילוצים מגבילים יצירה, זה כל כך הפוך על הפוך. זאת אומרת, היצירות הכי טובות נובעות מאילוץ. זה לא שאני הולך ומחפש יותר אילוצים, אבל למשל בסרט הבריכה, הייתי בתקופת הקורונה, הייתי בכתיבה, הייתה את המגבלה שאני לא זוכר 300 מטר, אז אמרתי יאללה עכשיו אני כותב תסריט שכולו יכול להיות מצולם 300 מטר מהבית שלי. והשתמשתי בזה כמגבלה, אז אין אצלי בית קברות בסרט, אבל זה הרבה יותר מצחיק, כי אז עושים טקס זיכרון בתוך בריכה, נכון? יותר מצחיק. כן, כן, כן. נו, אבל זה רק נבע מזה שידעתי שיש לי אילוץ. אז האילוצים, אם אתה לוקח אותם כמקור השראה ולא כמשהו שצריך לדחדך אותך, זאת אומרת, תמיד זה יכול לדחדך. אני לא מנסה להיות פה סופרמן, אבל לפחות לתת את האופציה שזה יהיה השראה, בעיניי זה חשוב מאוד. וגם לבוא עם גישה. לדעת שאתה לא היחידי, אתה לא הדפוק היחידי. אני חושב שזו ההרגשה הכי קשה ליוצרים. הם מרגישים, אנחנו לבד, זה רק קורה לנו. כי אתה לבד בחדר, אתה לא עם עוד 30 שקיבלו לא. כמות הלואים שאנחנו מקבלים, היא גדולה לאין שיעור מהכן. כן, אנחנו מקבלים בודדים, ועם הבודדים האלה אתה יכול לפרוץ את העולם.
בוא נשאר רגע בלואים האלה, כי זה אחלה נושא, הלואים, באופן כלל לכל מי שרוצה להיכנס לתחום הנהדר הזה של זה. דיברת קודם על זה שלא לקח את עצמך ברצינות מדי, לא לקח את הסרט ברצינות מדי, ומרגיש לי שזה נקודת מפתח, כי אתה כל כך, בתור יוצר, כל יוצר, בטח במאי יוצר, אתה חשוף ופגיע כל כך. זאת אומרת, שאם מישהו בא ואתה נותן את הפיץ שלך ונותנים לך לא, שזה רוב הפעמים מה שיקרה, זה יכול לפרק אותך גם. והרבה פעמים, בטח אני זוכר בפעמים הראשונות, זה נוגע במקומות שאתה כזה, הם אמרו לי לא. הם לא אמרו ליצירה שלי לא, הם אמרו לי לא עכשיו. כן. ואיך דבר על זה קצת. אני חושב שיש אולי שני שלבים בזה. שלב הראשון, אוקיי, אני אתן הקדמה. אני שמעתי פעם כותב מפורסם שאומר, אף פעם אל תעשה את התסריט שלך על הנושא המרכזי של החיים שלך, כי אתה לא פתרת אותו, אז התסריט שלך יסבול מאותם ליקויים. וזה עצה נהדרת, אבל אף פעם לא הקשבתי לה. וזה גרם לי לתהליכים מאוד ארוכים במה שכתבתי. אלא מאי, עכשיו אני גם כותב משהו מאוד מאוד אישי, אבל אני יודע להכיל את ההרגשה ששמטו לי את הקרקע מתחת לרגליים. זאת אומרת, מה הבעיה? אתה כותב תסריט, אתה חושב על עצמך, אתה עושה קצת מרחק מעצמך, ואז באים ואומרים לך, רגע, אבל המקום הזה הוא, מה שכתבת פה הוא נורא משעמם, זה נורא מוכר, וזה ממש בנאלי. ואז אתה אומר, וואו, אני פספסתי משהו על עצמי, ואז נתחיל פה המשחק שאני שואל שאלות, להבין את התסריט, אבל בעצם אני רוצה להבין את עצמי. ואז הפגיעות הזאת והערבוב הזה הופך אותך לגמרי. עכשיו נוסיף לזה שאני כיוצר דתי מגיע לתל אביב, שזה שפה אחרת, זה פלנטה אחרת והבנות אחרות על החיים, וכל ההבנות והתפיסות באות מתפיסה אחרת מזאת ששלי. ואתה צריך לפענח את הקודים האלה. אז נותנים לך ביקורת על תסריט, משתמשים בכל מיני מילים שאתה לא מכיר, פתאום אתה מבין, ככה אני נראה מהזווית הזאת, אז אתה גם צריך לנתח את זה, גם לנתח את התסריט, גם את האישיות שלך, אתה אבוד לחלוטין, אני הייתי חוזר מימים בתל אביב, והייתי הפוך לאיזה חודש, עד שבכלל הצלחתי לעמוד על הרגליים. אז, אוקיי, once אתה כן עושה סרט על הנושא המרכזי של החיים שלך, אז באמת, אני חושב, תסריט ראשון יסבול מעצם הערבוב שלך בתוך זה. אבל בסדר, זה גוון, זה מחיר שאתה משלם. כן. אבל עם הזמן, אתה יודע להכיל את הנבוכות הזאת, ולהבין שזה מצב קיומי אנושי. זאת אומרת, אני חושב שכשאתה בן אדם יוצר, אתה מבין כמה אתה פתטי. ואם אתה לא מקבל את זה שאני כאדם, אני יצור פתטי, יש לי גם היבטים ממש מקסימים, אבל אני גם פתטי להחריד. אני ישבתי בהקרנה בוונציה, 3,500 איש, ואני מודאג מזה שהקאטים לא נכונים, אני רואה בן אדם אחד יוצא, וזה הדבר היחידי שמטריד אותי, אני לא יכול לראות את הסרט, ואני אומר, חרא של סרט עשיתי פה. הוא זיהה שהקאט הוא שני. בדיוק, ולכן הוא לא סובל את הסרט. ואז אחרי רבע שעה, כשהוא חזר, הבנתי שהוא הלך שירותים, נרגעתי. אבל אז הגיע הדבר הבא. ואז הסתכלתי על עצמי בכל הזה, ונזכרתי באמירה הזאת באונתן התוקף, כאבק פורח וכחלום יעוף. כציץ נובל, כרוח נושבת. אמרתי, זה אני מקבל את זה. אני אבק ברוח. זה כל מה אני עלה יבש, ולפעמים משהו שעבדתי עליו 3 שנים, פתאום אני רואה פה ואני לא מבין בכלל למה עשיתי אותו, ואני צריך לקבל את זה, שזה מה שאני. וזהו. אז אני חושב שזה בתשתית, משהו שכשאתה מאוד לבד, אתה חושב שאתה היחיד. אני אתן לך עוד דוגמה, אני מסיים עריכה של סרט, ואז אני הולך למשל להקרין. להקרין את הסרט לאנשים, פתאום אני קולט שלא הכנתי את עצמי לשלב של הביקורת. ואתה מבין, זה שריר. זה שריר שאתה צריך עכשיו ללבוש את הדבר הזה כדי להצליח לשמוע ביקורת. בהיבט הזה, שוב מהעולם שלי אני מדבר, אני לאט לאט למדתי עם הזמן איך אני עושה את זה. מה שאתה מתאר עכשיו בדיוק, כשאתה מסיים בדיוק לערוך משהו, הכל מוכן, למי אתה מראה, אחד, מאוד חשוב למי אתה מראה, למי תכלס אכפת לך מהדעה שלו, וגם מה הסטינג שאתה נותן לזה, ואיך אתה, כמו שאתה אומר, אתה למדת את זה, למי אתה, נגיד אתה סיימת עכשיו לערוך את הרף קאט הראשון, למי אתה מראה? אז זהו, אז זה באמת, מה שאתה אמרת מאוד חכם, זאת אומרת, בשלב הראשון, כשאתה, פעם ראשונה שאתה עושה סרט, אז יש לך איזה צמא גדול לקבל ביקורת, ושמישהו בעצם יגיד לך, וואו, הכל בסדר, אתה טוב, אבל בשלבים האחרים אתה מבין שאתה באמת, כמו שאתה אומר, אתה צריך לבחור בקפידה למי אתה מראה. בדרך כלל זה,
בשלבים הראשונים זה בדרך כלל המפיקים והאנשים שהם מסובבים אותך בתוך התהליך, אבל אז אתה רוצה גם מאנשים שלא מכירים את הסיפור. זה גם חלק מהבעיות הגדולות, זאת אומרת שאתה כל כך מכונס לתוך פרויקט, אתה בעצמך שאין לך מושג איך זה נראה בעיניים של מישהו שעכשיו נכנס פעם ראשונה לקולנוע ורואה את זה. נכון, אז לכן אני חושב שיש שלבים שונים. אם אתה עדיין לא סגור על העריכה, זאת אומרת, אתה רוצה ייעוץ של עריכה, אז יש מספר אנשים מאוד מצומצם שאני סומך על חוות הדעת שלהם, כי לראות רפקט ולהבין את הפוטנציאל צריך לדעת. הרבה אנשים לא יבינו רפקט ויתנו לך את ההערות הלא נכונות. אז שמה, הרבה פעמים אני הולך לאורחים שעבדתי איתם, צלמים שאני מכיר, תסריטאים שעבדתי איתם, זאת אומרת, הם מכירים את הפערים שיש בתוכי, וכשאני אומר, פה לא יהיה את זה, אתם יודעים, אני אשים שמה וזה, הם מבינים על מה אני מדבר. בשלב שזה כבר גמור, אז אתה צריך, זה מנעד. בהתחלה, אם אתה מרגיש קצת רגיש, אז אתה אומר, אוקיי, בוא ניתן לקהל אוהד, אבל אחר כך אתה רוצה דווקא לקחת את זה לקצה. מי האנשים שאתה חושב שלא יבינו את הסרט הזה? מה הם כן יקלטו מהסרט הזה? האם זה יכול ללכת לקהלים גם כאלה? זאת אומרת, זה תלוי מאוד באיזה שלב אתה נמצא. בשלבים שאתה כבר הולך להפצה, אז אתה תיקח את המנעדים של האוכלוסייה, תשיב אותם, ואתה מסתכל על התגובות שלהם, כאלה שכבר יוצאים באמצע, אתה מבין, אוקיי, זה לא מיועד להם. אז זה מאוד תלוי באיזשהו שלב, אבל צריכה להיות חוכמה בדבר הזה. זה לא רפלקס. אוקיי, גמרתי סרט, חבר'ה, בואו תראו מה אתם אומרים. לא, אתה לא... זה צריך להיות תהליך הרבה יותר מושכל. ולדעתי בדרך מרגיש לי שכל יוצר בהתחלה יקבל את הבומבות שהוא ירצה למות בהם בהתחלה. שאתה יוצר משהו, מראה לאנשים הלא נכונים והם זורקים את זה, רק קטנה, הם בכלל לא ידעו מה הם זרקו, אבל זה בדיוק הדבר שלא רצית שהם יגידו. ואתה מפורק מבפנים. או שזה רק אני לא יודע, אבל כן, מהמם. בוא נלך דווקא לצד השני. כן. רגעי שיא. זאת אומרת, בתוך כל הדבר הזה שהוא באמת ספינה ללהניע סרט והכל, האם יש לך בתוך, או ימי צילום, או לפני זה, או בפוסט, או whatever, מין שאתה אומר, בונה, הכל מתכנס, הכל קורה, איך זה נראה אצלך? מתי זה בדרך כלל מגיע אצלך? זה מועט מאוד. יש רגעים קטנים של אופוריה, אתה אומר. כן. אבל יש כאלה? כן. האם אתה יודע להגיד לעצמך לפעמים, תשמע, עשיתי היום, פשוט פצצה. כן, ואתה צריך ללמוד לחגוג את זה, כי אף אחד לא חוגג את זה בשבילך. אתה יכול לסיים סרט שעבדת עליו 10 שנים, והיום בחוץ אפור בדיוק כמו היום שלפניו. ולא יבוא מישהו מבחוץ ויגיד לך, וואו, איזה מדהים אתה. לא, אתה חלק מהדבר הזה, זה שאתה צריך ללמוד לחגוג לעצמך. וזה בשלבים הראשונים. אני למשל, דווקא בסרט הזה, חגגתי לעצמי ועשיתי את זה פוינט לפני שראיתי לאף אחד. אמרתי עם עצמי, אם אתה לא תדע לעשות את זה לעצמך, אל תצפה שמישהו אחר יעשה את זה בשבילך. אז יש בתוך תהליך הכתיבה למשל, רגע שאתה כבר לא בונה את הסרט, אלא הוא כבר עולם שחי, ואז זה נורא כיף. אני חוזר לשם. כאילו, העולם הזה קיים, הדמויות רק מחכות שאני אבוא אליהם. אתה מדבר בשלב שיש של התסריט, של הכתיבה. אני כבר לא מנקש עשבים, אלא יש עולם שחי ופועל, ואני פשוט בא אל החבר'ה. ואני זוכר שלפעמים אפילו קורה, כשאתה כותב משהו וזה קורה באיזשהו מקום פיזי, ואז בהמשך היום אתה מגיע למקום הפיזי, אתה אומר, רגע, הייתי פה היום. כי זה ממש חוויה כזאת, ואז זה למשל זה עונג מאוד גדול. זה בשלב הכתיבה, זה עונג גדול, כשאני מגיע לשלב הזה, כי אז אני יכול לצאת, לקחת את הילדה מהגן או מבית הספר, ואז אני חוזר לעולם הזה, ואז יש איזשהו בלגן, ואני יודע תמיד שאני יכול לחזור לעולם. כשיש את זה, אז למשל, אני לא אגיד שזה שיא, אבל זה איזשהו שקט של אינטימיות, של עולם שמתקיים, שאתה יכול להגיע אליו. אז זה בתהליך הכתיבה, למשל, בוא נאמר, זה החוויה שאני הכי אוהב. איך אתה עם תשואות הקהל? זאת אומרת, ברגע בוא נלך לצד השני שלה, זאת אומרת, יש את הכתיבה, ויש את הסרט יצא, ויש את הקרנת בכורה, וכל החברים שלך מגיעים, ומוחאים כפיים. האם אתה כלי מלא שיודע, כלי ריק שיודע לקבל את האהבה הזאת, או שדווקא במקום הזה זה כבר הראש במקום אחר לגמרי? אז זהו, בוא נחזור לאותה נקודה שבה סיפרתי לך על הקרנה הפומבית שהיה לעדות בוונציה, של המפח נפש הפנימי הזה, ואז מגיע הסוף, ההקרנה, ויש סטנדינג אוביישן של איזה רבע שעה. ומוחאים כפיים, ואתה כבר לא יודע מה לעשות עם עצמך. והיה לי גם מצד אחד... אתה יודע להאמין להם? זהו, אז לזה כן, זה כבר היה הוכחה די גדולה, אבל
באיזשהו שלב קמתי וישבתי והעמדתי את השחקנים וחיבקתי אותם וישבתי שוב וקמתי שוב ומנהל הפסטיבל ועוד מישהו ואני כבר לא יודע מה לעשות עם עצמי ואנשים עומדים ממול ואני נבוך מעצמי שאני לא יודע להכיל כי וואי התאמצתי לסרט הזה גם לעוד חצי שעה של מחיאות כפיים היה לי איפה למלא אבל לא, באיזשהו שלב התנתקתי אבל איפה זה חזר לי שאחרי זה היה לנו שיח עם הקהל וקראו שם כמה דברים שהיו כל כך מרגשים, שאמרתי, יואו, זה היה ההכרה. זאת אומרת, לפעמים השקט לנפש לא מגיע במחיאות כפיים. הוא מגיע בהכרה השקטה שאחר כך שעשית משהו. אתה יודע, שלפעמים אתה אומר, וואו, וואו, קרה משהו. תן לי איזה טעימה מהדבר הזה. אני הייתי... אני לא יודע אם כדאי שאני אספר את כל ההקדמה, אני אספר את זה מהסוף. עמדנו לפני הקהל, והקהל, הבאנו את כל השחקנים של הסרט, עמדנו בשורה, והקהל שאל, איך אתה קשור לסרט? מה הקשר האישי שלך לסרט הזה? שזה הסיפור של העדות. כן. אז סיפרתי קצת, ואז אמרתי, אבל תשמעו, תשאלו פה את כל השחקנים. ואז נעמדה השחקנית האוסטרית, והיא אמרה, תקשיב... יושבת ראש שם כן, כן. והיא אומרת, תקשיבו, אני עד לפני 2 לא ידעתי שאני יהודייה. עכשיו, זה היה האוטינג שלה, כאילו, זו הפעם הראשונה שהיא אמרה בציבור את זה. אני ידעתי את זה. וזו הסיבה שהיא לקחה את התפקיד, כי היא דמות מאוד מפורסמת, והתפקיד היה מאוד קטן. וואלה. כן. שיש לי סיפור על זה, אבל זה לא לעכשיו אולי. ואז שמוליק עצמו נעמד, ששיחק את האיש המבוגר עם הסידור, ואמר, אני במשך, אני לא זוכר אם זה 2 או 3, הייתי במחבוא, הוא אומר, והייתי ילד קטן, ואבא שלי לימד אותי את א' ב' מהסידור. אז הסיפור של סידור מאוד תפס אותי. ואז אורי פפר נעמד ואמר, אמא שלי פה בקהל, קוראים לה מריה, וקוראים לה מריה כי היא הוחבאה כנוצרית, והיא לא ידעה בכלל שהיא יהודיה. ואז אני אומר, וואו, איזה סיפור יש לנו. כאילו זה עובד הפוך על הפוך, אתה כותב סיפור, ואז הוא כאילו מחזיר אותך אל המציאות שאתה לא ידעת קודם, ואנחנו, אתה יודע, בתור עם, אנחנו רואים כל מיני ישראלים, אתה אומר, מה הקשר ביניהם? בסדר, שחקנים בסרט. ואז פתאום אתה מבין שהסיפור שיצרת בעצם מייצר מציאות שמזכיר לנו מאיפה באנו. זה מאוד הרגש אותי. וואו, אגב, אורי פפר נתן שם מדהים, ממש, ממש, וזה גם זה סרט שהמצלמה לא נחה ממנו. כן. זאת אומרת, אתה בעצם נכנס רגע לתוך הדמות שלו, יואל, סליחה. כן, הוא סחב הכל. ופשוט סוחב הכל, כן, לאורך כל הסרט, מדהים. כן. לא ידעתי שאמא שלו קראו לה מריה, שהוחבאה, הכל, בסוף אנחנו יהודים, זה מה שזה. מהמם, אגב, בהיבט של מה שאמרת, אמא שלי תמיד אומרת, אמא שלי כן, לוקח לפעמים דברים מאמא שלי, אבל שמחמאה, זאת אומרת, כדי שבן אדם יקבל מחמאה, היא צריכה להיות מאוד ספציפית. זאת אומרת, מחיאות כפיים, אני יודע עליי, אני גם מופיע והכל, ויש מחיאות כפיים, היום אני יודע כבר, זה כיף, תודה רבה והכל. אבל בפועל זה לא, אתה לא נשאר עם מחיאות כפיים. כן. אבל כשמישהו אחר כך מגיע ומדבר בדיוק על הרגע הספציפי, שנגע בו בסרט, עולם הזה מתחבר אליו, זה כבר משהו שבן אדם יכול להכניס פנימה. זה כבר, אוקיי, אני מאמין לו. אני מאמין לכזה דבר. כן. מהמם. בוא נדבר קצת על תכלס אחר, ברשותך. כן. הפודקאסט באופן כללי, מה שדיברנו עליו לפני, גם כל החברים פה של מעלה, זה שהוא לא מיועד לעכברי קולנוע. הוא מיועד לכל מי שיקשיב, וכל מי שמתעניין אולי בטעות להיכנס לתוך התעשייה הנהדרת הזאת, שרבויה בכל כך הרבה רגעי עושר, כמו שתיארת קודם. וכסף, בדיוק. אז יפה, הנקודה השנייה, דיברנו על עושר, אז בוא תדבר על כסף. איך זאת אומרת, בן אדם רוצה עכשיו להיכנס לתחום, והוא תוהה, האם אני אצליח להתפרנס? בהנחה שאני לא אהיה כריסטופר נולן, מה היית אומר לו? אני לא עשיתי את הדרך המסורתית אל תוך העולם הזה, ואני חושב שלמדתי תוך כדי תנועה איך אני הייתי מתייחס לזה, איך ההתייחסות שלי הפיננסית כאילו לעסק הזה. זה עסק בסופו של יום, אבל לא התייחסתי לזה ככה, אני באתי מתוך התשוקה, אפילו אפשר להגיד איזושהי תשוקה עיוורת, כשעיוורון זה לאו דווקא מילת חיוב, אלא גם גנאי. והבנתי שאותי לא מעניין להיות עוזר במאי על הסט, ולפלס את דרכי במעלה הדרך, ולא יכולתי להיות צלם חתונות. ודווקא הנוסחה שלי, שאני כאילו יכול אולי לחלוק עם אנשים,
זה שלי היה תיעוב אפילו פנימי מעצמי, אם אני הייתי עושה כל מיני, אתה יודע, הציעו לי לעשות, אפילו הציעו לי פיצ'ר בתחילת הדרך, אבל לא הייתי מסוגל לעשות זה, כי זה היה, לדעתי היה טיפשי מאוד. הפיצ'ר היה טיפשי. כן, מה שהציעו לי. אז אמרתי לא, מה שהבנתי על עצמי, וזה גם דבר שאתה מבין לאורך הדרך, זה מה הדרך שלך. ואני העדפתי להיות גנן, והעדפתי לעשות ניקיונות, והעדפתי, אחר כך עבדתי בהייטק, והעדפתי לעשות טופו, היה לי מפעל טופו. העדפתי לעשות דברים מאוד רחוקים שאין בהם שמץ של יומרה להיות קולנוע, כדי שאני אוכל גם לעשות קולנוע. מבחירה מודעת לגמרי. בהתחלה לא, אחר כך כן. זאת אומרת, בהתחלה זה פשוט נבע מחוסר יכולת. זאת אומרת, הייתי הולך לצלם חתונות ונגעלתי מעצמי. בהתחלה חשבתי שזה יהירות פנימית שלי, שאני לא בסדר. אני גם, כשסיימתי מלא כבר הייתה לי משפחה, כבר היו לי ילדים. ופשוט לאורך הדרך הבנתי שזה הטבע שלי. אני לא יודע אם יש הרבה אנשים כאלה או שיש מעט אנשים כאלה, שאני מעדיף לעשות משהו מאוד רחוק. ושחלק מהעבודה שלי בלעשות סרטים, זה לא לעשות סרטים. זה לחיות. זה לחיות. זה, גם בתחום אחר זה ככה, זאת אומרת, כשאומרים מה הכישורים של הבמאי. הכישורים של הבמאי זה להיות בן אדם. וגם התסריטאי. ואתה כותב מתוך תיבת התעודה הפנימית שלך כאדם. אגב, גם שחקנים. אתה רואה את זה הרבה על שחקנים, שהם מרגע שהאישיות שלהם לא מתפתחת, אז הם כבר לא שחקנים טובים גם, והם גם לא יכולים להתעסק בנושאים מסוים. זאת אומרת, הנושא הראשון זה תתפתח כאדם, ובמובן זה גם ברמה המקצועית, לי היה הרבה יותר קל לבנות כאילו קריירה של דברים אחרים, ובמקביל לפתח תסריט. היום, למזלי, הצליח לי מספיק, אחרי הרבה עבודה והמון לואים, שאני יכול להתפרנס מזה, ועוד אולי כמה דברים מאוד מאוד קטנים, אבל אני יכול להתפרנס כיום מהכתיבה שלי ומהסרטים שלי. אבל זה לא היה ככה, רוב הזמן זה לא היה ככה, והייתי צריך לעשות leap of faith מאוד, מאוד גדול, גם מתוך הבנה, וזה שוב, אני חושב שזה משהו אישי, אני לא יודע אם כל אחד עושה את זה. אני אמרתי לעצמי, אני מעדיף לדעת שמה שאני רוצה לעשות זה סרט, ולא להצליח לגייס קרן ולהיכשל בזה, מאשר לספר לעצמי סיפור אחר. זה תהליך שעבר עליי, עברתי גירושים, והבנתי שלא חייתי את החיים שלי, ואז הבנתי שאני מעדיף לעשות את הכישלונות שלי מאשר חיים של מישהו אחר. אז אמרתי, בסדר, אז אני עושה דרך מאוד ארוכה, אני רוצה לעשות פיצ'ר, לא אלך, אבל אני יודע שניסיתי, ובאמת, I gave it all. זהו, עם זה אני יכול לחיות. יהיה לי קשה יותר לחיות עם זה שלא נתתי לזה את הכל, והתפשרתי וזה, בעיניי זה פחות טוב. אז כשאת אומר לי, התפשרתי, זאת אומרת, נגיד היית לוקח לצלם חתונות, אתה יודע, הפורמט הידוע, לא, זה לא התפשרות. כן, סליחה. לא, זאת לא ההתפשרות. מבחינתי זה פשוט משהו שלא יכולתי לעשות, זה היה לי איזו דחייה מזה. אבל התפשרות מבחינתי זה להגיד, אוקיי, טוב, אז אני לא עושה סרט כי אני לא מוצלח מספיק. זה התפשרות. כי כאילו, זה מי שיש לך פה בחיים האלה, כאילו על משקל זושה, למה לא היית זושה? יש לך, זה מי שאתה, זה מה שנתנו לך, לך עם זה. זה בעיניי אומץ, גם אם אתה לא מצליח, סבבה, עם זה אני יכול לחיות. אבל זה שלא ניסיתי והלכתי עד הסוף, זה לא היה לעניין. אז יצרתי בהתחלה, כשלא הייתה לי אופציה, אז אמרתי, אוקיי, אני אהיה מורה לקולנוע, תוך כדי שאני אלמד קולנוע, ומזה אני אסדר לי משכורת, אני אמשיך לעבוד על הסרט. אגיש, עד שזה יעבור. ואז גם גיליתי סתם, באמת, כהערת צד, שפתאום התחיל לעניין אותי תולדות הקולנוע. כשאני למדתי קולנוע במעלה, לא סבלתי את תולדות הקולנוע, הברזתי מכל השיעורים. פתאום כשהייתי צריך ללמד מישהו אחר תולדות הקולנוע, וגם הייתי כבר יותר מבוגר, פתאום אמרתי, וואו, זה נורא מעניין. ואז התחלתי ללמוד את זה, וזה השפיע לי על הסרט, אבל כי הייתי צריך ללמד אחרים. זאת אומרת, אתה מחויב לעשות משהו אחר בשביל לפרנס את החזון שלך, ולפעמים, זה המסע האישי, אני קורא לו, בתוך זה פתאום מגיעות לך מתנות של דברים שאתה לא חשבת שילמדו אותך, ופתאום מלמדים אותך המון דברים. אז בעצם אנחנו מדברים כבר לא על יצירת תסריטים או קולנוע, אלא על דרך חיים. מה היית אומר שעדיין נשאר איתך, אם, אתה יודע, עברו כבר הרבה שנים? מה לקחת איתך עד היום בלימודים במעלה? משהו שאתה זוכר. פרויקט אחד שעשיתי, שעד היום הולך איתי, זה שהיה לנו, מי שלימד עריכה, היה אמיר מרום, שהיה בן אדם מקסים, אני לא יודע מה איתו היום.
והוא נתן לנו משימה קרא לתרגיל הזה שלטי חוצות, ואני לא ידעתי מה אני הולך לעשות. והיה לי מצלמה בבית וזה. רגע, מה המשימה? המשימה הייתה לערוך משהו שקשור לשלטי חוצות, זה היה תרגיל עריכה. לא הגדיר יותר מזה. ואז אני הלכתי למרכז העיר, סתם עם המצלמה, 11 בלילה. פתאום אני שומע המון מאוד רעש וניידות מכיוון 100 שערים. אני הולך ל100 שערים, ואני רואה שם הפגנות ענק. היה איזה חפרו קברים, אתה יודע, משהו כזה. והיה שם מלא פשקבילים, והיה הפגנות אלימות, ושרפו פחי זבל וזה, ומשטרה. וצילמתי את הפשקבילים על רקע כל השריפה, ואת המפגינים, והאבנים, וכל זה. והקטע היה שכשאני צילמתי את השלטי חוצות, פתאום אני שומע צעדים לידי, ואני קולט שזה 100 חרדים רצים אחריי, כי הם בטוחים שאני מתעד את זה. ורק אז הבנתי, כן. לא, אני תיעדתי את השלט, לא אותם, אבל הם היו בטוחים ופתאום אני תופס, עוד שנייה הם תופסים אותי, הורגים אותי ואת המצלמה. פשוט תופס את המצלמה ורץ מהמקום. ושמתי את התרגיל הזה, וברקע שלו שמתי את השיר Brothers in Arms. וזה עבד כל כך טוב. ואני לא אשכח את זה, זו הייתה חוויה נורא נורא חזקה, כי הייתה מאוד מאוד מקומית, מאוד קרוב לאיפה שמעלה היום, ולא יודע, היה משהו, תמיד אתה חושב שאתה הולך לעשות סרט על משהו שנמצא שם, ופתאום זה הכל פה. זה בדיוק מה שדיברנו קודם, שפתאום המשהו הזה, טוב, אני אלך לחפש דברים, וזה לא, זה מוצא אותך, תוקף אותך, אתה צריך להיערך עכשיו. כן. דיברת גם על עוד משהו בסרט גמר, משהו על נשק של קלינטון, משהו, זה... לא, זה לא נשק של קלינטון, זה נשק... נשק, כשקלינטון היה בארץ. לא נשק של קלינטון, רק שברור, זה לא הנשק של קלינטון. והימים ימי אחרי רצח רבין, שני בחורים דתיים, ממעלה, שזה שלמה ליפשיץ ואני, אני צריך לצלם, בשביל הסרט גמר שלי, סצנה של כאילו ירייה, קנה יורה, יש שם סצנה בסרט גמר של וינקר, של רובוט משטרתי שכאילו יורה בחפץ חשוד, והייתי צריך רק את הקנה שיורה. את הרובוט המשטרתי הצלחתי להשיג מאיזה סטוק פוטאג'. אז אמרנו, טוב, ניקח קנה ונראה, וזה צריך להיות באותו לוקיישן. הימים היו ימים שבנו את חניון ממילה. זה היה בבנייה. אז היינו באיזה -7, לא זוכר כמה היה שם, ושלמה הצליח לגייס מבחור שהיה ברגילה את ה-M16 שלו. לא יודע איך, הצליח לשכנע אותו לתת את הנשק. אנחנו לא נסגיר שמות עכשיו. לא. ואז הוא השיג את החק של חסר קליע, כדי שאנחנו נוכל באמת לראות משהו, כדי שנראו את הרשף. וכמו שאמרתי, קלינטון בדיוק הגיע לארץ, והיה במלון המלך דוד, ממילה, המלך דוד לא רחוק, אז אנחנו נמצאים בתוך חניון ממילה, עם נשק, שני בחורים דתיים אחרי רצח רבין, ובחוץ סירנות של ההבטחה של קלינטון. ואני אומר לשלמה, תקשיב, זה לא ייראה טוב אם תפסו אותנו פה עם נשק. אנחנו נותנים ירייה, ואז רצים אל הרכב, ואני מפרק את הנשק תוך כדי ריצה, מחבאים אותו, ואז אנחנו חכים. אם הגיעה המשטרה, אנחנו לא יודעים מה קרה. אם לא מגיעה המשטרה, נראה מה נמשיך. רגע, גם פחדת, הרי אם בסוף תופסים אתכם והכל בסדר, תגידו, אנחנו צריכים פה סרט. ברור, אבל איך תספר, אנחנו זה ימי אחרי רצח רבין, כל בחור עם ליד קלינטון, נשק וזה. קיצור, אני מחזיק את הנשק, אנחנו שמים אותה על איזה עגלה כזה, מכניס את הכדור, שלמה עם המצלמה עומד ככה בזווית, ואני נותן את הירייה. עכשיו מסתבר שזה לא היה חק, חסר קליע, מי שמבין מה זה, זה תחמיש, שיש בו פי 10 חומר נפץ. היה פיצוץ, וכיוון שזה חניון תת-קרקעי, ההד לא נעלם. 7 קומות. כן, וזה לא מפסיק. שלמה ראה את הרשף עף אליו, כי הוא צילם את זה באקסטרים קלוז-אפ, אז הוא חשב שזה נכנס אליו לעיניים. הוא עף אחורה, מחזיק את המצלמה ביד כדי שלא תיפול, אבל הוא ממש עף איזה 1.5 מטר אחורה עם המצלמה. אני בהלם מהרעש, אני תופס את זה, מפרק אותו, רץ לרכב, אוסף את שלמה מהרצפה, ואז אדם מגיע דומיה, אנחנו מחכים, אנחנו בטוחים שהולכים פה לתפוס אותנו, כי זה היה רעש לא נורמלי. חכים, אף אחד לא מגיע. זאת אומרת לשלמה, עוד טייק.
ככה עשינו. נדע שהטייק הצליח כשתבוא משטרה, זה יהיה ה-Q שלנו כן, משמיים. בדיוק, סיימנו. אנחנו לא סיימנו, אנחנו לא סיימנו, כי יש פה פינה שקוראים לה השאלון מהבטן, בעצם זה שאלון מהבטן, שהוא לא בדיוק שאלון, הוא אסוציאציות. אוקיי. אני הולך לזרוק לך פה כל מיני דברים, זה 90 שניות, אנחנו מגבילים את הדבר הזה ב-90 שניות, אני אפילו אפתח שעון. בסוף, בכל התוכן של שעה ומשהו, צריך לייצר איזה... כן, רגע טעות. אתה יודע, משהו בשביל השירותים. אז אנחנו נעשה פה 90 שניות של... אני אזרוק לך כל מיני דברים, תגיד עליהם מה שאתה רוצה, זה יכול להיות מילה, זה יכול להיות משפט, זה יכול להיות כמה משפטים. אתה יודע, don't overthink it, תן בעצמך. אז אנחנו נתחיל 90 שניות של שאלון מהבטן עם עמיחי גרינברג, הוא ייקח שלוק מים. שיהיה לנו בהצלחה. סרט קלט. וואו, חגה בסנוקר. השחקן הטוב בעולם? למה פתאום קפצתי קלינט איסטווד, למרות שאני לא חושב ככה? זה בדיוק זה שאלון מהבטן. סרט בורקס? חזרנו לחגה בסנוקר. כסף? אין. פרסום? יכול להיות נחמד. ביקורת? וואו. בדרך כלל לא בונה. הסופרנוס? לא ראיתי מספיק, דווקא, מצטער. סיינפלד? ממש טוב, אני מאוד נהניתי. המשרד? המשרד גם נהניתי, ראיתי פחות. סברי מרנן? יורם גאון. יצאתי מזה. יפה מאוד, אתה טוב, אתה אחלה, יופי, לא חשבתי על זה. שיווק? חשוב. AI? מעולה. בעוד 10 שנים? אם יהיו. דוקומנטרי? עשיתי. וודי אלן? נפלא. יכתבו לי על הקבר? לא יודע. משחקי הכס? מעניין. כללה אהובה? שיט. במאי טוב ובמאי ש? מאלתר. טיק טוק? סבבה. טוויטר? גם. יצירת מופת? וואו. אפוקליפסה עכשיו. שובר קופות? זה מצחיק, כי כתבתי תסריט כזה. נגמר הזמן. אנחנו נסיים פה, יופי של סיום נסיים איתו. תודה רבה שהיית, עמיחי. תודה לך. והבריכה, כשיצא, תבואו לראות. תבואו בהמוניכם. תבואו לקולנוע לראות. בדיוק. יאללה, נהדר. תודה, היה לי לעונג.